האכלה תומכת הנקה מבקבוק נועדה לחקות את הזרימה של החלב שהתינוק מקבל בהנקה כשהוא אוכל מהבקבוק. במשך שנים חשבו שתינוקות שמקבלים בקבוק מפתחים העדפה לבקבוק בגלל הפטמה של הבקבוק שהיא יותר יציבה בתוך הפה. אבל אז גילו שהעדפת בקבוק מתפתחת בעצם בגלל הזרימה של החלב מהבקבוק, שהיא רציפה יותר ומהירה יותר. אז כדי לחקות את הזרימה של החלב בהנקה, בהאכלה מבקבוק, אנחנו נקפיד על כמה דברים. את התינוק נמקם בזווית של בערך 45 מעלות, או קצת יותר במנח אנכי יחסית. את הבקבוק נציע לתינוק קודם כל על הלחי, על השפה העליונה, וכשהוא יפתח את הפה, כמו בהנקה, נכניס את הפטמה לתוך הפה. ניתן לו לשתות מספר לגימות, וכשנראה שהוא קצת נחלש, נפחית. נוריד את הבקבוק מטה, וכשנראה סימן ממנו שהוא רוצה עוד, הוא יתחיל למצוץ בחזרה, נרים את הבקבוק. נמלא את הפטמה רק בחציה. כך היא לא מטפטפת באופן חופשי. כשהפטמה מלאה בחציה, התינוק צריך לעבוד. נקפיד לשמור על קשר עין עם התינוק בכל זמן האכלה. אין צורך להאכיל את התינוק בכל הכמות. אם הוא רוצה, אפשר לתת לו כמות של 120 מיליליטר. הבקבוק הזה מכיל בערך 260 מיליליטר. זאת כמות גדולה מאוד לתינוק יונק. תינוק יונק מקבל בערך 120 מיליליטר, בערך מעל גיל חודש. לפעמים הכמות נעה בין 90 ל-120. הארוחה כולה צריכה להימשך כ-15-20 דקות. אם התינוק מסיים את המנה ב-5 או 10 דקות, ייתכן שלא עשיתם מספיק הפסקות. שהארוחה נמשכה מעט מדי זמן, ואז התינוק ירגיש עדיין רעב לא בגלל שהקיבה שלו לא התמלאה מספיק, אלא בגלל שהארוחה הייתה מהירה מדי. הרבה פעמים קורה שתינוקות מתחילים לבקש יותר ויותר. הם מראים עדיין סימני רעב, ההורים נותנים להם עוד קצת יותר וקצת יותר, מיום ליום הכמות גדלה, ואז הם מקבלים כמות שהיא גדולה מדי עבורם. מחקרים מראים השמנת יתר קשורה יותר לדרך האכלה מבקבוק ולכמויות מאשר לתוכן הבקבוק. זאת אומרת שגם האכלה מבקבוק בחלב אם בכמויות גדולות מדי אינה רצויה. נרצה להקפיד גם על אופן האכלה וגם על הכמויות. התינוק שלנו קיבל את הבקבוק ואכל, וכשאנחנו מתאים את הבקבוק מטה, לפעמים ייכנס גם אוויר. במצב הזה יכול להיות שיהיה לו גרפס. נניח את הבקבוק בצד, ניקח את התינוק ונעזור לו לשחרר גרפס. כשהוא סיים, אפשר להחליף לו צד, כמו שהוא מחליף בהנקה. ואז ניתן לו את הבקבוק שוב באותה שיטה, במקביל לרצפה. אם אהבת את הסרטון הזה והוא עזר לך, אני ממליצה לשלוח אותו לכל מי שישאר עם התינוק ויצטרך להאכיל אותו. כך התינוק שלך יקבל את הבקבוק בצורה תומכת הנקה, שתעזור לך לשמור על ההנקה ותעזור לו לקבל את החלב בצורה נוחה וטובה ומותאמת לצרכים שלו. שיהיו לכם ארוחות נעימות.